בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו ויחזיר את כולם לביתם, כולל המשפחות לביתם, כולם בריאים ושלמים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכמך ובקומך, וקשרתם מאות על ידיך, והיו לתותפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, אדוני.